שלום. אני צריכה את האקשן של אסף. סבבה, אני אביא כזה, פעם הבאה שנהיה בלא יודעת איפה. שלום חן. היי. איזה כיף. יש לי אורחת מיוחדת היום, חן מזרחי, מחן במטבח. אני ממש ממש מתרגשת שאת כאן. אני גם שמחה להיות פה. כבר נפגשנו ממש לפני איזה חודש כזה. הכנו יחד אצבעות פילו טעימות שאני משאירה פה לינק למעלה. ומה אנחנו מכינות היום? נכין לחם בירה. לחם בירה בעיניי זה משהו נורא נורא טעים. זה מסוג הדברים שהכי סוגרים ארוחת ערב. זה קל, זה מהיר, מכינים את זה, ותוך שעה יש לחם בלי התפחות, בלי עניינים. אנחנו מכינות היום לחם בירה. בשני טעמים, אחד עם תוספת של דלעת וטעם כזה קצת הודי, מלא תבלינים, צ'ילי וקארי וזה, שזה ממש הברקה שלך שמאוד אהבתי. זה מעניין, מעניין לכם דלעת. כן, והלחם השני עם אגוזים וגרעינים וצימוקים, ככה יותר קלאסי כזה. בכל מקרה בטוח ששניהם יהיו טעימים ואנחנו נטעם את שניהם. יאללה, בואי נתחיל. בואי נתחיל בדלעת ואז נעשה את ה... סבבה. אז קודם כל, לדלעת, בדרך כלל, או שקולים אותה בתנור ואז מוכנים אותה, אני רוצה להכין מהדלעת בעצם פירה. נכון. סוג של פירה, כדי שנערבב את זה בתוך הבלילה של הלחם. עכשיו, במקום לצלות בתנור וזה לוקח זמן ולחתוך וזה וזה, אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נגרד את הדלעת. אנחנו שמים את כל הדלעת שגירדנו בצלוחית, בקערה, שמתאימה למיקרוגל. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נבשל את הדלעת בעצם במוק. טוב, אז אחרי ששמנו את הדלעת בקערה, שימו לב, אני מוסיפה קצת אבקת סודה לשתייה. למה אבקת סודה לשתייה? תשאלי את זה. למה אבקת סודה לשתייה? כי הסודה לשתייה בעצם תרכך את זה ותבשל את זה יותר מהר. זה פשוט יעזור לריכוך של הדלעת, אנחנו נערבב את זה. זה מאוד מסקרן אותי. מה? כל מה שהולך לקרות. נכון? זה כאילו... It's magic. אז פשוט צריך לסגור את זה כזה. כן. את זה יותר. נכניס למיקרוגל לדקה, דקה זה מספיק. אתם תראו כמו קסם, זה עובד, זה פשוט יתרכך לגמרי, ואנחנו נמרוך את זה לפירה, במקום כל ה... הטררם הזה של להכניס לתנור, לצלות וזה וזה. פשוט נתחיל למעוך את זה. זה די מדהים שעברה דקה בסך הכל, ופשוט כאילו קיבלנו מחית. אני בכוונה לא... נגיד, למדתי את הטריק הזה מהלביבות בתת ש... לא לביבות דלעת שאני מכינה, אבל בדרך כלל לביבות דלעת אני סוחטת את הדלעת מהנוזלים, כי אני מתגנת על הלביבות, אני לא רוצה שיהיו נוזלים. פה אני דווקא כן רוצה שיהיו נוזלים, אני רוצה את הנוזלים האלה בתוך ה... הלחם שיהיה עסיסי כזה, זה עוד קצת. המחיד דלעת שלו נמכוח כל בצד, ובזמן שהיא קצת תתקרר, נכין את המסה, בעצם את המצק הבסיסי, ואז נחלק את זה שתי קערות ונעשה עם כל התוספות. זה הכי קל בעולם, זה באמת מתכון מאוד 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 פשוט. יש פה קמח, בשר לקערה. מה שבא לך? בירה, כל בירה לבנה. לא לשתות, לא לשתות, לשים בתוך אפשר לשתות. אגב, האלכוהול מתנדף, אז גם אין שום בעיה, כמובן, להגיש את הלחם הזה גם לילדים. נראה לי משהו שחשוב לציין. כן. אבקת אפייה. אפשר להשתמש כמובן בבירה. בעצם הבירה ואבקת אפייה זה מה שגורם ל... יש את השמרים בבירה, יש את האבקת אפייה. בדיוק. וזה מה שנפשיר לכל. ומלח, שיהיה גם טעם. וקדימה. אני? למה? כבוד לי. עכשיו פשוט מערבבים את זה כאילו זה עוגה פרושה, הוא גם לא אמור להיות בצק כמו בצק של לחם. בדיוק. או עוגה פרושה כזאת. בואי את תסיימי את הארגון. כן? אוקיי, סבבה, אז זהו. עכשיו בואי נחלק את זה לשתי קערות. לפי העין. לפי העין. מה יקרה אם יהיה כיכר קצת יותר נמוכה? כלום. עוד טוב. אז בואי נעשה קודם את הלחם עם הדלעת. אוקיי. אז אני לא ככה, אני מודדת רבע כוס. כן, רבע כוס. תבלינים. קורקום, קארי וצ'ילי. אם לא אוהבים חריף, אפשר להוריד את הצ'ילי. וזהו, אני פשוט מערבבת. לגמרי. זה כבר נראה מעניין, ויש פה ריח ממש טוב. של הבירה ושל התבלינים. אוקיי, יש לנו איזה פה. הדלעת שלנו מוכנה, ולכן את התערובת השנייה, אני מתארת את...
בחרנו פשוט לשלב בין אגוזי מרץ שקצת קלינו במחבת. שייתן את הטעם. אבל אני כן משאירה אותם. ביסית ביסים, כזה חף. הוספנו גם צימוקים, ומוסיפה כמעט את כל הגרעיני חמניות. ואני שומרת חלק רק לפיגור בחלק העליון. עכשיו נערב את זה. זה יאחיד. התערובת של הלחם עם התוספות תהיה קצת יותר גבוהה, בגלל שבעצם התוספות מוסיפות פה נפח. אז תכלס בדיעבד אולי היה כדאי לעשות קצת יותר אבלט, אבל לא נורא. זה לחם שכמובן מופיעים בתוך תבנית. ונראה לי יש קייק שפשוט שמנו עליהם נייר רפייה וקצת שימנו. זה שזה בעצם גוזלי, הבצק, זה בעצם מה שנותן לו את הסיסיות וה... לגמרי. אם זה היה, באמת היה אפשר לייצב את זה לכיכר, זה לא היה כזה... המרקם הוא תכלס של... יש את הלחמים הגרמניים האלה, כמו הפומפרניקל וזה, שהם נורא כאילו כבדים ו... תחוסים, אני מתה על זה. כבדים ומלאי טעם. אז זה נורא מזכיר, וזה גם, אגב, הבלילה שלהם הם בדרך כלל די תחושה. הם כמובן נשואים עם שמרים, וזה הרבה פעמים גם מחמצת, אבל זה ממש מתכנית. את מה ששמרנו, אני חוזרת, הגרעינים. כמובן שאפשר, אם היה לנו גרעיני דלעת, נכון, זה גרעיני דלעת על הלחם עם הדלעת. ממש לא. 180 מעלות, אני הופעה בתנור שלי בטורבו, אבל זה נורא משתנה בין תנור לתנור. תכירו את התנור שלכם, אני בטוחה שאתם מסכימים. לגמרי, כן. כל תנור זה משהו אחר. תראו את התנור שלכם. תראו את התנור, בדיוק. יאללה, נכניס להפתיעה. וואו, וואו, וואו. יש ריח. ריח, יואו, איך בא לי לאכול, איך בא לי לטעום. הנה, בזכות הנייר הפייה, אפשר לשלוח את זה כמובן לאכול. אוקיי, נשלח טוב את זה. עכשיו, הצינון הרשת הוא חשוב, כי זה בעצם ישאיר את הקרום של הלחם קריספי. אני כבר מתה לטעום ולאכול. הריח פה גומר אותי, זה נורא מצחיק, אפשר לראות את ההבדל. כן, לא חצי. אבל לא, אני גם באמת חושבת שזה בגלל התוספות שהוספנו פה. נביא מאוד את הנפח. כן. סל דיבורים, בוא ניתם. איך אני מסקרן מזה? זה יום מזה. אני אתחיל קצת להגות, שיהיה כזה. שומעת? זה קרסט. מה את הקרסט? את הקרסט, את הקרנט של הקרסט. יאללה, יאללה, אנחנו... איזה חתיכות נדיבות את פורסת. בסדר, אנחנו... לא, בדיוק קצת חם, זה... יואו, זה נראה. תום, מהמם, זה חלך. וואי, ירח טוב. חס פה עם דברים מעלה. טוב, תעבור לנו. יש פה חמה. לא נראה שצריך, אני חייבת להגיד. מלחם. מלחם. כדי לך רוצה להתקרר לגמרי. כן. לפני שאתם פותרים. וואי, זה מטעים. זה כזה. לך, סיסי כזה. והקרסט שלו, ממש ממש קרנצ'י. טוב, יש עוד אחד. איך לא נכנסתי את זה עד עכשיו? בואי נעבור לזה. יואו, אני מתה על הרעש הזה. יואו, יואו, יואו. יואו, זה מהמם. אני מרגישה לא נעים שאנחנו כל כך חפות על עצמנו, אבל די, זה מה. מה לעשות? זה מהמם, זה מהמם. זה יפה גם השיבוץ של הצימוקים. יואו, זה כל כך יפה. בבקשה, בוודאי. אני מתה מזה. זה נראה וואו. עוד מעט ט"ו בשבט. נכון. אפשר להכין את זה לט"ו בשבט. אבל אפשר להכין את זה גם בלי קשר לט"ו בשבט. פרות יבשים. נכון, בסדר. אלה. לא עודם. האמת, אם אתם מראים, זה נראה לי גם מוכרח. וואי, זה מראים, נכון. וואי, זה טעים כל כך. צימוקים ביחד עם הקרנצ'יות של האגוזים, והטעם, והזה, ו... וואי, זה טעים. איזה כיף זה. כלום עבודה. לכל מי שפוחד מטעם של בירה וזה, אין איזה טעם של בירה. הבירה פה היא נטו בשביל השמרים, בשביל בירה השמרים, וזה פשוט עושה לנו לחם מהיר.
והמרקם, וואו. אני רוצה את המשיכה לאכול. טוב, תמשיכי לאכול ואני אעשה מילות סיכום. כן, תסכמי. אני לא טובה בסיכומים, ואני קצת מתבאסת שאני אומר. אבל זה רק אומר שתצטרכי לבוא שוב. זה רק ההתחלה שלי. זו היא רק ההתחלה, לגמרי. ואיזה כיף שבאת, סוף סוף. איזה כיף שבאת פה. ואחדנו את הרחמים הטעימים האלה. ברור, מה אני עוד אעשה? תעקבו אחריכן, תרשמו לערוץ שלה, תכנסו גם לבלוג שלה. תודה, תודה. אז תודה שצפיתם בנו. ואנחנו נתראה בשבוע הבא כמובן. אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ כדי לקבל עדכון בכל פעם שעולה סרטון חדש. וזה, שיהיה לכם המשך יום מעולה. ביי ביי. תבואו, איך עוד הכינו לכם?